מכניסה את חזות העוף שלי לתוך המשרה שהכנתי, שייתן לעוף טעמים עשירים, ואני רוצה לדבר איתכם על עוף. יצא לכם פעם לעצור ולחשוב מה יש בעוף שאנחנו מכניסים לגוף שלנו? לאורך השנים התפתחו זני חיידקים שעמידים לאנטיביוטיקה, והחשש זה שזה יעבור לבני אדם ויגרום לתחלואה. בעולם המערבי כבר יש מגמה ברורה של הפחתת השימוש באנטיביוטיקה בעופות למאכל, אבל דווקא בישראל, המאופיינת בצריכה גבוהה במיוחד של עופות, עדיין אין תקנות סדורות לגבי השימוש באנטיביוטיקה. עוף טוב לקחו את זה על עצמם, והיום מחזיקים במגוון רחב של מוצרי עוף מגידול ללא אנטיביוטיקה. זה אפשרי מפני שתזונת העופות מכילה תוספים ממיצוי צמחים, והם גדלים בלולים מרווחים ובסביבה נקייה, כדי שלא יאכלו. כשאתם קונים עוף בסופר, חפשו את הסימון של גידול ללא אנטיביוטיקה. זה חשוב, תאמינו לי.